צה"ל יקים בצומת נצרים כביש דו-מסלולי עם הפרדה בין תנועת פלסטינים ותנועת ישראלים. היום תגבר צה"ל את כוחותיו באזור מחשש להתפרעויות, ואולם השקט נשמר. בצומת נצרים היה כתבנו הצבאי אלון בן דוד. מהבוקר תגבר צה"ל את כוחותיו בכל רצועת עזה ובעיקר באזור נצרים. בצה"ל ציפו לתסריטים הגרועים ביותר, התפרעות המונית או ניסיונות פיגוע, והכוננות הייתה בשיא. גם המשטרה הפלסטינית הקיפה את צומת נצרים בכוחות גדולים מאוד, הרבה יותר גדולים מאלה שהיו בתוך העיר עזה. סוכם עם המפקדים הפלסטינים כי במקרה של התפרעות יטפל בצה"ל ולא יסור את הצומת לידיהם כפי שקרה בשבוע שעבר. במקביל נמשכים השינויים בעמדה עצמה. צה"ל הקים עמדה גבוהה יותר שצופה על כל אזור הצומת. בימים הקרובים יחלו כאן עבודות שישנו לחלוטין את פני המקום. יסלל כביש חדש ורחב ותוקם גדר שתחצה אותו. צד אחד יוקצה לתנועת ישראלים והצד השני לפלסטינים. בוודאי זה יקטין את החיכוך. אם הכביש פה יורחב, כמו שהתחלנו פה עם העבודות, והצומת תורחב, ויש מספיק גובה כדי לשלוט על כל האזור. ואנחנו לוקחים בחשבון את כל הדברים כמענה לכל איום אפשרי. בוודאי שיהיה פה גם ביטחון לאזרחים שנוסעים פה, וגם החיכוך פה יוקטן לדעתי בצורה משמעותית. יום שישי הזה אם כן הסתיים ועבר כאן בשקט, אבל הצומת הזה, צומת נצרים, גם לאחר כל השינויים שיעבור, יישאר בעל כל המרכיבים להמשיך ולהיות מוקד חיכוך בין ישראלים ופלסטינים. ושוב שלום רב לכם הצופים. משוואה קשה. 31 משפחות חיות בנצרים לאחר שתוגברו בזמן האחרון, ועליהן שומרים יותר מ100 חיילים. השבוע התפתח ויכוח נוקב בישראל באשר לגורלה. שר החוץ שמעון פרס כינה את ההתנחלות קוץ. הימין רואה בה מחסום לפני פורעי החמאס. שבועיים לאחר הפיגועים הקשים שבהם נהרגו 4 חיילי צה"ל בצומת נצרים, עדיין משרתת אותה פלוגת צנחנים במילואים במקום הקשה הזה. נצרים השבוע, כתבתו של מנחם הדר. במחלקה לטיפול נמרץ בבית החולים סורוקה נאבק על חייו הצנחן זיו גורן. פגוע קשה בכלי הדם ובעמוד השדרה הוא הגיע לכאן לפני שבועיים הישר מהעמדה המפוצצת בצומת נצרים. הגיע במצב מאוד קשה ובלתי יציב, עבר סדרת ניתוחים. הוא כרגע נמצא בהנשמה מלאכותית, מקבל כל הטיפול הדרוש, גם סיעודי, גם רפואי, ושמה שמצפה לו זה טיפול ארוך. צביקה, אביו של זיו, אינו מש ממיטת בנו במחלקה לטיפול נמרץ. צנחן לשעבר ותושב קיבוץ זיקים בגבול הרצועה, הוא מרגיש שבנו שילם את המחיר של המשחק בכאילו. שהוא צריך לחתוך את הדברים, ואי אפשר לשחק לעשות חצאי דברים ולשחק בכאילו. צריך פשוט לממש את מה שרבין אמר, לעשות הפרדה, וכולל ביהודה ושומרון, אבל נניח אם מתייחס עכשיו לרצועה, אז אני לא רוצה להמשיך את זה הלאה, לעשות את ההפרדה המוחלטת, ואם יקראו לזה מדינה פלסטינאית, שקראו לזה מדינה פלסטינאית, לא אכפת לי שיקראו לזה גם ינקלה. אבל חשוב שתהיה ההפרדה הזאת, שתדע איפה הגבול שלנו, איפה הגבול שלהם, ושכולנו, אני משוכנע, שכולנו נוכל לחיות בטריטוריה העצומה הזאת בשלום, אם רק נרצה. האם שחשבת ככה גם לפני שהבן נפגע, האם עכשיו בעקבות הפגיעה התחזקה דעתך? אני חשבתי לפני שהבן נפגע, ואחרי הפגיעה זה חיזק עוד יותר את דעתי, ואני חושב, אין לי שום חשש מההפרדה הזאת, ואני חושב שאם אני מסתכלים קדימה, ולא על הכאב הפרטי שלי, המיידי, זאת המטרה שצריכה להיות מדינת ישראל. אם אנחנו רוצים אי פעם לחיות שהכותרת של העיתון תהיה, אני יודע, שמנבחרת ישראל ניצחה את ברית המועצות, ולא שאיזה ילד יתפוצץ. הגדר האלקטרונית המפרידה בין ישראל לרצועה כמעט הושלמה. אך בתוך הרצועה, ממש במרכז, נשארה נצרים, נצורה מכל עבר. רק דרך אחת מובילה אליה, וכמו לברלין או לירושלים ב-48, נוסעים היום לנצרים בשיירות. בראש ג'יפ צבאי, אחריו מסעית תערובת לעופות, בסוף ג'יפ ממוגן, ובתווך אביבה המורה החוזרת הביתה לנצרים. איפה את חוזרת עכשיו? בית ספר נועם בנתיבות. ואיך זה יום יום נוסעים ככה עם ליווי של שיירות? כן, כבר הרבה זמן. איך החיים ככה? רגע, מחזיקים מהמקור כזה.
ששון דוידיאן, נהג המשאית, לא סיפר לאשתו היום שהוא נכנס לנצרים. הוא אינו רוצה לגרום לה חרדה. פחד שאתה מפחד מכל מיני דברים פה, אתה יודע. תסתכל לצדדים, אפילו מחמור אתה מפחד? לא מהחמור, זה שיושב עליו. אנחנו מסתובבים פה על ציר שהוא משותף גם לנו וגם למקומיים. כאשר השליטה על הציר מבחינה ביטחונית היא שלנו, אבל למעשה המקומיים יכולים להסתובב פה בצורה די חופשית. גם על פי ההסכם וגם מה שקורה בשטח. כשאתה נוסע פה אתה לפעמים לא יודע מאיפה יגיע או מאיפה תגיע ההפתעה הבאה. מגיעים לצומת נצרים. כאן חוצה השיירה את עורק התחבורה הראשי מצפון הרצועה לדרומה. שוטר פלסטיני מכוון את התנועה. חיילי פלוגת הצנחנים, חבריו של זיו הפצוע, איבדו כאן 4 מחבריהם. הם ממשיכים לשמור על הצומת, דרוכים ומתוחים יותר. האצבע על ההדק, בקנה כדור, וזמן התגובה נמדד בשניות. הדרך היחידה שנשמור על עצמנו, זה לא מסוגלים להגיב בשנייה שמישהו יעשה שם משהו. זה רק שנייה אחת. מאמצע הצומת עד לפינה. ערן הצבר וגם צ'ארלס בן ה-46 מדרום אפריקה מסכימים שיש להורי הנפגעים זכות להשמיע את דברם. אני חושב שמישהו מהמשפחות, דברים כאלה כואבים להם, הם צריכים להגיד את זה. אני במקרה, יש לי גם קשר עם האישה של גיל דדון, שאנחנו בעצם עובדים ביחד. ונורא כאב הדברים האלו, וזה כואב שאתה מכיר נורא מקריבה את כל האנשים, ומה שקורה אצלם במשפחה נורא כואב, וחלק מהקצינים אני מכיר הרבה זמן, ואין לי הרבה מה להוסיף לזה. אנחנו פה חיילים, ואנחנו צריכים לעשות את המשימה ולהמשיך הלאה, למרות כל הכאב שבזה. וזהו, זה איזשהו אולי פתרון גם לחלק מהריפוי שלנו פה, ועם זה אנחנו צריכים להתמודד. זהו. גברנות כאן תלמר או דבר? רות, צומת כיסרון שני. במפקדת הגדוד עסקו עד אתמול בהשלמת הציוד החסר לקראת הפגנות יום השישי. המחסור בציוד ליווה את הגדוד מהיום הראשון, ועכשיו כשהוחלט שאין מפנים את הצומת, יש להוסיף ציוד מתאים לפיזור הפגנות. מאיר המגד שובר את ראשו איך יספיק לעמוד בלוח הזמנים. עדיין חסרים לנו לא מעט אמצעים. מה יש לך? כולל גם שאין לנו נהגים לחצציות. מה? תחמישים למה? פלסטיק? כדורי פלסטיק יש לכם? ג'ולי, אני לפקודה באחת צריך רשימה מעודכנת פיקס מה חסר לנו. כולל נהגים, כולל כל האמצעים. גם אם יושלם הציוד, האם שלמים החיילים עם המשימה? חיילי הפלוגה שלמים עם היותם עומדים בצומת ומגינים על היהודים שגרים בנצרים. כמו שבכל קו שהם נמצאים, גם בגבול הלבנון הם מסתובבים אחורה, רואים את האורות של קריית שמונה, מנרה, דן, דפנה. פה הם מסתובבים אחורה בצומת ורואים את נצרים. יש שם יישוב יהודי והם מבינים היטב שמגינים עליו, ואני לא חושב שיש איזושהי מחלוקת בצורך להגן על יהודים. אבל המורל נפגע כאשר שאר הציבור וחברי כנסת אומרים זה עבודה מיותרת. אין שום ספק שכשהפוליטיקה מאוד צוערת וגועשת סביב נושא כזה, אז לחייל יש איזושהי מועקה לגבי המשימה שהוא מבצע. ובינתיים הגיע ששון עם התערובת ללול העופות שממנה מתפרנסת משפחה אחת בלבד. עוד 3 משפחות מתפרנסות מגידול חסה ללא תולעים לציבור הדתי. קומץ בלבד מ-31 המשפחות ביישוב מתפרנסות מהקרקע. למה לא תעברו לגוש קטיף? תגדלו שם את החסות האלה. אומרים שיש שיטות באמריקה לגדל יותר טוב, אולי נלך לאמריקה. אומרים שיש שיטה באמריקה שמגדלים חסה נהדר, אז אולי נעתיק את כל ארץ ישראל לאמריקה. שם יש פחות בעיות ביטחון, יהיה יותר מוצלח, לא? אתה לא חושב?
בערב לתפילת ערבית חוזרים רוב המפרנסים מעבודתם בישראל. רבים גם לומדים כאן במדרשה. כשניטש קיבוץ נצרים גויסו משפחות מיהודה ושומרון כדי לתפוס את המקום. וכשנחתם לפני חצי שנה הסכם, הגיעו עוד משפחות מקדומים. משפחת הררי מודה לאלוהים על המזון, אך השבוע לא הייתה שמחה סביב השולחן. הטענה שבגללם נהרגו חיילים פגעה בציפור נפשם. כואב לנו מאוד, אנחנו עברנו שבוע מאוד קשה אחרי כל מה שקרה. אבל אני חושבת שכל ניסיון לקשור את תושבי נצרים לאירוע, במקרה הטוב זו נאיביות מסוכנת מאוד. כי כולם יודעים שאנשי החמאס לא בדיוק מעוניינים דווקא באנשי נצרים. מדינת ישראל היא לא של אנשי נצרים, מדינת ישראל היא של עם ישראל. ועם ישראל בחר את הממשלה ובחר דרך מסוימת, והוא צריך להמשיך ללכת בה. ונצרים, אנשי נצרים באמת בכל הכבוד שלהם, והם גם כן אלה בוא נאמר שהאחות של נצרים היא הראשונה שהגיעה לזיו, ואני חושב שבזכותה הוא חי. בהחלט כל הכבוד להם שהם מאמינים בדרך שלהם. אבל כמו שממשלת בגין החליטה לפנות את ימית ואת פתחת רפיח, אין שום סיבה בעולם שאנחנו למען המטרה של השלום נפנה את נצרים ואת גוש קטיף ואת כל הדברים מסביב ונגיע לאיזה סיכום שיש שלום לכולנו, שהנכדים שלי לא יצטרכו להיות במצב הזה, או שבני לא יצטרך לשבת בבית חולים ליד הבן שלו. הכל תלוי בנקודת ההשקפה. האם יש לסכן חיילים כדי להגן על נצרים, הנקודה התקועה בלב 800,000 ערביי הרצועה, או לאותת לפלסטינאים היושבים מהעבר השני של הצומת כי ישראל תוותר על היישוב, אף שאינה מחויבת לכך בהסכם אוסלו. כשמגיעים מדינאים לצומת של החלטה כה חשובה, הם מתקשים להחליט. עד אז ימשיכו חיילי צה"ל והחיילים הפלסטינאים להלך בין הטיפות. איש אינו מוכן לנקוב במספרם המדויק.